שלום לכם תלמידים אהובים שלי, אני מקווה ששלומכם טוב, אני שמח לראות אתכם. שמי אריק ואני מאמן אישי להצלחה באנגלית. אנחנו עוד מעט ניכנס לשיעור נוסף שמבוסס על המאמר שאנחנו עובדים עליו כרגע בשיעורים החינמיים האלה. המאמר שנקרא How Polyglots Learn Languages and Stay Sane. כלומר, איך אנשים שיודעים הרבה שפות לומדים את השפות ונשארים שפויים. מאמר מאוד מאוד מעניין. שדרכו אנחנו גם לומדים הרבה טיפים ללימוד אנגלית או ללימוד כל שפה באופן מוצלח וגם אנחנו מקדמים את האנגלית שלנו כי המאמר הוא באנגלית בעצמו. אבל לפני שניכנס למאמר אני רק רוצה להתנצל שבשבועיים האחרונים לא יצא לי כל כך להקליט לכם את השיעורים האלה, אפילו יותר משבועיים לפי דעתי, פשוט אני עובד כרגע באופן פרטני עם הרבה אנשים. וכשאני מסיים את היום שלי, אחרי 5-6, לפעמים אפילו 7 שעות שישבתי מול המסך עם התלמידים, כי אני עובד דרך האינטרנט, אז להגיד לכם את האמת, לא תמיד פשוט יש לי חשק להקליט את השיעור הזה, אני מקליט אותו כרגע כי התבטל להיום איזשהו שיעור. אבל אני אשתדל לעמוד בתדירות יותר גבוהה, ואם אני לא עומד בתדירות גבוהה אז לפחות לעשות את השיעורים האלה יותר ארוכים, נניח במקום אזור של חצי שעה לעשות את זה באזור של שעה כדי שזה יספק לכם חומר לעבוד עליו. אז כרגיל אני שם מתחת לסרטון הזה את הקישור למאמר המקורי שמשם אנחנו בעצם לוקחים את הנתונים ושעליו אנחנו עובדים כרגע, וגם את ההפניה לאתר שלי ששם יש את כל הפרטי יצירת קשר במידה ואתם רוצים להתעניין בהדרכה אישית ממני, כי אני חייב להגיד לכם שהרבה אנשים רוצים לנצל את התקופה הזאת כדי לעבוד על האנגלית שלהם, ואני מאמין שהתקופה הזאת תעבור כמו שכל דבר אחר עובר בחיים, והשאלה איפה אנחנו נהיה, אם אנחנו נהיה עם רמת השפה יותר גבוהה, האם עשינו משהו מועיל לעצמנו בתקופה הזאת, אתם יודעים. וזהו, והרבה אנשים כן רוצים לנצל את התקופה הזאת לצורך שיפור אנגלית. וזהו, ואני מאוד ממליץ לכם באמת להשקיע ולשפר. אז בואו אנחנו ניכנס פשוט ישר למאמר. אוקיי, אז אני הורדתי את התמונה שלי כי בתוכנה הזאת שאני משתמש לפעמים יש שם איזשהו בג שהתמונה נכנסת לטקסט אפילו שאני מגדיר את זה אחרת, אז ככה כדי לעזור לכם לראות את הטקסט יותר טוב נעשה את זה בלי התמונה שלי, ואנחנו ממשיכים מהנקודה שעצרנו. אנחנו סיימנו בפעם הקודמת את הבחור הזה שקוראים לו אולי ריצ'רדס, ו אנחנו עוברים עכשיו לבחור אחר שמשתף את הסודות שלי, את הסודות שלו ללימוד שפות, שקוראים לו ג'ון פותרינגהם. והחברה שלו או אתר שלו נקרא Language Mastery. מי שרוצה כמובן להתעניין יותר מוזמן להיכנס. כל השם פה וכל השם של החברה זה בעצם קישור שמוביל אתכם כנראה ל מקור לאתר המקורי של הבחור הזה. עכשיו, language זה שפה, mastery זה כמו שכלול או כמו חידוד. כלומר, כשיש לך mastery over something, זה אומר שיש לך רמה גבוהה בתחום הזה. כלומר, בעברית אני לא יודע אם יש מילה מיוחדת לזה שמעבירה בדיוק את התוכן הזה. והפועל פה זה to master. So for example, I want to master my English. אני רוצה ממש להביא את האנגלית שלי לרמה גבוהה, לרמת מיומנות גבוהה. ומאסטרי זה השם עצם. אז הם אומרים ככה, John Fotheringham, who describes himself as a linguaholic, hails from Seattle, but has zipped through Japan, Bangladesh, China, and Taiwan, learning, speaking,
and teaching languages. אז זה משפט מעניין, הם אומרים ככה. John Fotheringham, who describes himself as linguaholic. אני הייתי אומר שזה linguaholic, כי זה lingua. אוקיי, אבל הכוונה פה, holic זה בעצם תוספת למילה של שאומרת התמכרות. התמכרות. וכמו alcoholic או workaholic. כלומר, מכור לעבודה, מכור לאלכוהול. והוא אומר פה, אני קראתי את זה קודם lingua, כי בדרך כלל כשמדברים על שפות אומרים lingua, זה שורש לטיני, אבל הוא קורא לעצמו linguaholic, שזה בא מהמילה languages. כלומר, הוא מכור ללימוד שפות. אבל זאת מילה מומצאת. זאת לא מילה שניתן למצוא אותה במילון. Hails from Seattle. אני עכשיו, hail from, זאת, האמת שהיום לא כל כך משתמשים בזה, זה שימוש יחסית מיושן, אבל זה אומר שהוא נולד ב. כלומר, הוא נולד או שהוא בא מסיאטל. But has zipped through. Zipped through, זה, בהקשר הזה, זה ביטוי שאומר עבר דרך. עבר דרך. אז הוא עבר דרך יפן, בנגלדש, סין וטייוון. Learning, speaking, and teaching languages. זה די ברור. כלומר, לומד, מדבר ומלמד שפות. John is a distinguished contributor to FluentU, whose engaging videos resonate with Language Mastery's tenet of learning the languages in a fun way. אז בואו נראה מה זה אומר. אוקיי, אז קודם כל אנחנו נפרש מילים. Contributor זה אומר תורם. FluentU זה האתר הזה שמשם אנחנו לוקחים את המאמר הזה. Distinguished זה אומר שהוא בעל כבוד, שהוא מאוד מכובד, מאוד מצליח, מאוד מוערץ. כלומר, זה בעצם כל הדברים הטובים. עכשיו, engaging videos. משהו שהוא engaging, זה אומר שהוא תופס אותך, שהוא תופס את תשומת הלב שלך, שהוא בעצם מרתק. כי זה בא מהמילה engage, שזה, אוקיי, engage זה להתארס, אבל זה לא מתאים לפה. Engage זה גם אומר להעסיק מישהו במשהו. למשל, to engage the children in a play. אז engaging videos זה בעצם הסרטונים שהם מעסיקים אותך, שהם תופסים תשומת הלב שלך. Resonate with, תרשמו לכם מי שלא מכיר, אז עוד פעם מבטאים את זה resonate with, ו-resonate with זה אומר שהם הולכים, שהם מתאימים ל, כלומר דבר אחד שהוא resonates with דבר אחר, הוא בעצם מותאם לדבר הזה. לדוגמה, This music resonates with me. זה אומר שהמוזיקה הזאת היא מתאימה לי, שהיא כאילו באותם ויברציות. אוקיי, tenet זה אומר עיקרון, עיקרון. אוקיי, וכל השאר זה די קל. אז בואו נראה מה הם אומרים לנו פה. John is a distinguished contributor to FluentU. John הוא תורם בעל כבוד, או תורם מאוד מצליח, לאתר הזה. FluentU זה אתר מאוד גדול של לימוד שפות. Whose engaging videos resonate with language mastery's tenet. כלומר, whose זה אומר שלו. כלומר, אז הוא תורם מכובד לאתר הזה, שהסרטונים המרתקים שלו, כלומר כל פעם כשיש לכם whose, אתם חייבים לתרגם את זה שהדבר הבא שלו. כלומר, שהסרטונים המרתקים שלו מתאימים ופה יש לנו שייכות, מתאימים לעיקרון של החברה שלו שנקראת שכלול שפה, Language Mastery,
ואז מה העיקרון הזה? העיקרון הזה זה learning the languages in a fun way, ללמוד שפות בדרך כיפית. אז אני אקריא לכם שוב באנגלית, ואחרי זה אני אקריא לכם שוב בעברית, כי זה משפט טיפה יותר מורכב. John is a distinguished contributor to FluentU, whose engaging videos resonate with language mysteries, with language mastery's tenet of learning the languages in a fun way. John, הוא תורם בעל כבוד לאתר FluentU, שהסרטונים המרתקים שלו מתאימים לעיקרון של האתר שלו או של החברה שלו בשם Language Mastery, העיקרון של ללמוד שפות בדרך כיפית. One of the things he believes in is that nothing in language should be learned out of context. כן, זה עיקרון מאוד חשוב, אני גם מסכים איתו, אני משתדל ליישם את העיקרון הזה גם עם התלמידים שלי. אז בואו נראה מה העיקרון. Context זה אומר הקשר. וכל השאר זה די ברור. So one of the things he believes in, אחד הדברים שהוא מאמין בהן, is that nothing in language, ששום דבר בשפה, should be learned, לא צריך להילמד, זה פאסיב, זה צורה סבילה, לא צריך להילמד, out of context, מחוץ להקשר. כלומר, אחד מהדברים שהוא מאמין, זה ששום דבר בשפה לא צריך להיות נלמד מחוץ להקשר. Rote memorization won't work. אוקיי, memorization זה בגדול אומר, אני אתן לכם את זה בתור ביטוי. Rote memorization זה פשוט אומר שנון. למה? כי rote זה כשאנחנו לומדים משהו פשוט על ידי חזרה על זה הרבה פעמים. זה rote. אני אתן לכם דוגמה. You have to learn it by rote. כלומר, אתה צריך לעשות את זה על ידי חזרה הרבה פעמים על משהו. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. כמו למשל לרשימת מילים או משהו כזה. וממוריזיישן באה מהמילה memorize, שזה פשוט אומר להכניס לזיכרון. לכן כשאומרים, כשיש את הצירוף הזה rote memorization, זה בגדול אומר הכנסה לזיכרון על ידי חזרה מתמדת, או במילים אחרות שנון. אז הם אומרים כאן rote memorization won't work, כלומר השנון לא יעבוד. Won't זה קיצור של will not, זה בונה שלילה בעתיד. Beyond reading and speaking the words many many times, vocabulary should be memorized in meaningful context. Okay. Beyond זה אומר מעבר ל או חוץ מ. Vocabulary אוצר מילים. Meaningful זה אומר בעל משמעות. The context זה אומר הקשר. אז בואו נראה מה אומרים לנו. אומרים לנו ככה, beyond reading and speaking the words many many times, כלומר מעבר לקריאה ולדיבור, לאמירה של מילים הרבה הרבה פעמים, times במקרה הזה זה פעמים, זה לא זמנים, vocabulary should be memorized, האוצר מילים צריך להיות מוכנס לזיכרון, זה גם צורה סבילה, in meaningful context, בהקשר בעל משמעות. If your brain is going to have any chance of making neural connections and maintaining them, you should involve the five senses to imprint the language into your long-term memory. משפט מעניין. בואו נעבור קודם כל לאוצר מילים. Brain זה מוח. Neural connections, neural, כל פעם כשיש לכם משהו שהוא neural, זה אומר שזה משהו עצבי, משהו שהוא קשור למערכת העצבים.
וקונקשנס זה אומר קישורים, קישורים עצביים. הוא מתכוון פה לכך שאנחנו, המדע המודרני מאמין כרגע שכשאנחנו לומדים דבר חדש, אז במוח נוצרים קשרים מסוימים שנקראים neural connections, ובעצם האיכות של הקשרים האלה היא קובעת עד כמה אנחנו נזכור את הדבר הזה, עד כמה אנחנו נוכל לשלוף אותו יותר בקלות וכו'. אז זה neural connections. Maintaining them, to maintain זה אומר לשמר או לתחזק, ומשתמשים בזה גם בדברים רגילים, כמו למשל לתחזק את הדירה, לתחזק את הבניין. Involve זה לערב. Five senses, חמישה חושים. Imprint זה אומר כמו imprint the language, זה כאילו להטביע את השפה, כאילו כמו ש... כמו שאני שם חותמת על משהו ואני מטביע את ה... כלומר, אתם מכירים כנראה את המילה print, שזה להדפיס. אבל imprint זה, זה בעצם אומר על כך שזה מודפס בצורה מאוד מאוד עמוקה, שזה כאילו חרוט על הדבר הזה. ו-long term memory זה אומר זיכרון לטווח ארוך. אז מה בעצם הוא אומר פה? If your brain is going to have any chance of making neural connections, כלומר, אם המוח שלך הולך לקבל סיכוי כלשהו ליצור קישורים עצביים and maintaining them ולתחזק אותם, you should involve the five senses to imprint the language. אתה צריך לערב חמישה חושים כדי להטביע או כדי או כדי לחרות את השפה into your long-term memory, לתוך זיכרון שלך לטווח ארוך. אוקיי, אז אני, בגלל שזה משפט טיפה יותר מורכב, אני אקריא לכם אותו שוב ואז אני אתרגם לכם אותו שוב. If your brain is going to have any chance of making neural connections and maintaining them, you should involve the five senses to imprint the language into your long-term memory. אם המוח שלך הולך לקבל סיכוי כלשהו ליצור הקשרים עצביים ולתחזק אותם, אתה צריך לערב את חמשת החושים כדי לחרות את השפה לתוך הזיכרון שלך לטווח ארוך. Use mnemonics if you have to. The crazier, the better. אוקיי, עכשיו שימו לב, המילה המוזרה הזאת, אתם לא מבטאים את ה-M בהתחלה. קוראים לזה mnemonics, או ביחיד זה mnemonic. וזה, mnemonics זה איזשהו משפט, או איזשהו שיר קטן, שעוזר לכם לזכור משהו. כלומר, זה איזה משהו, כשאתם, נניח, לומדים מילה, אם אתם מקשרים, אם אתם ממציאים איזשהו סיפור סביב המילה הזאת, אז זה יהיה mnemonic. או אם אתם מקשרים את המילה הזאת עם איזושהי מילה בשפה שלכם, ויוצרים איזשהו משפט עם זה, או איזשהו סיפור קטן, או איזשהו שיר, גם אם לומדים איזשהו שיר קטן, זה mnemonic. אז הם אומרים פה, מי שרוצה דוגמאות פשוט מוזמן בגוגל לחפש את המילה הזאת, mnemonics English נניח, ואז זה ייתן לכם דוגמאות. אז use mnemonics if you have to. כלומר, תשתמש במשפטים האלה שעוזרים לך לזכור אם אתה צריך. Have to זה צריך. The crazier the better. כלומר, the crazier the better. Crazy זה אומר משוגע. ו-the crazier the better זה התבנית הזאת של משפט, היא אומרת בעצם שככל שזה יותר משוגע, ככה זה יותר טוב. אוקיי? כשיש לכם the משהו, איזשהו שם תואר, the better, זה אומר שככל שהדבר, יש יותר מהדבר הזה, זה יותר טוב. והשם תואר הראשון צריך לבוא עם, או עם תוספת ER, שזה יותר, ואם זאת מילה ארוכה, אז למעלה חייבת להיות מילה more, שזה גם אומר יותר. אני אתן לכם דוגמה, נניח עם תוספת ER,
You have to buy a few pens. The cheaper, the better. אתה צריך לקנות כמה עטים, ככל שזה יותר זול, יותר טוב. The cheaper, the better. Okay? For your meeting tomorrow, you have to buy a new dress. The more elegant, the better. כלומר, לפגישה שלך מחר, את צריכה לקנות שמלה חדשה. ככל שהיא תהיה יותר אלגנטית, ככה זה יותר טוב. So the better, זה אומר ככל שהדבר הזה יהיה, ככל שתהיה שם יותר מהתכונה הזאת, ככה יותר טוב. Speaking of memory, John believes in the spaced repetition system. אז אני קודם כל רוצה להסביר לכם את המונח הזה, spaced repetition system. Spaced repetition system זה כשאתם חוזרים על החומר הנלמד לפי המרווחים, וזה מבוסס על המחקרים של הזיכרון, איך אנחנו זוכרים בצורה הכי טובה. לדוגמה, מה שאני אומר כרגע אני ממציא, אם אתם רוצים לראות את המרווחים האמיתיים, פשוט תיכנסו לגוגל ותדעו. אבל נניח אדם לומד מילים מסוימות, ואז הוא חוזר על זה למחרת. אחרי זה הוא חוזר על זה שוב כעבור 4 ימים. אחרי זה הוא חוזר על זה שוב כעבור שבוע. יש מרווחים מסוימים של חזרה על החומר שמבחינה מחקרית התגלו כמרווחים מאוד מאוד מועילים לזיכרון שלנו. וזה נקרא Spaced Repetition System, כלומר שיטת חזרה לפי המרווחים. ואז speaking of memory, so כלומר אם מדברים על זיכרון, John believes in the spaced repetition system. John מאמין בשיטה של החזרה לפי מרווחים. עכשיו, אם יש לכם משפט שמתחיל speaking of, זה אומר אם מדברים על. לדוגמה, speaking of the weather, this winter is relatively warm. אם מדברים על מזג אוויר, אז החורף הזה הוא יחסית חמים. אוקיי? אז זה בעצם אם מדברים על, או גם זה יכול להיות מבחינת, כלומר מבחינת זיכרון. גם אפשר לתרגם את זה כך. בואו נלך הלאה. It is an automatic memory enhancing software that ensures past vocabulary lessons are always fresh in your mind. אוקיי, אז פה כשהם מדברים על Spaced Repetition System, הם מדברים על איזושהי תוכנה או איזושהי אפליקציה. אז כי software זה כעיקרון תוכנה. מי שלא מכיר, מילה מאוד מאוד שימושית, software. Ensure זה אומר להבטיח, או להבטיח ש, ו-fresh זה אומר טרי. כלומר בעצם מה המשפט הזה אומר? It is an automatic memory enhancing. Enhancing. To enhance זה אומר לשפר. כלומר משהו שהוא memory enhancing זה אומר משהו שהוא משפר זיכרון. ו-memory enhancing software, מן הסתם זאת תוכנה שמשפרת את הזיכרון. It is an automatic memory enhancing software. כלומר זאת תוכנה אוטומטית שמשפרת את הזיכרון. That ensures שמבטיחה ש past vocabulary, אוצר מילים מהעבר, past vocabulary lessons, כלומר שיעורי אוצר מילים מהעבר, are always fresh in your mind, הם תמיד טריים במחשבה, במיינד שלך, במחשבה שלך. אוקיי, אז אני אקריא לכם את זה באנגלית ואז שוב בעברית. It is an automatic memory enhancing software that ensures that vocabulary lessons are always fresh in your mind. כלומר זאת תוכנת שיפור זיכרון אוטומטית שמבטיחה ששיעורי אוצר מילים מהעבר הם תמיד טריים במיינד שלך, בזיכרון שלך. By intermittently reminding you of them, words that you found difficult
will be brought to your attention many times over, while words that you found easy will be displayed less. אוקיי, אז remind זה להזכיר. משהו שהוא intermittent, זאת מילה די שימושית עכשיו בימינו, וזה בעצם אומר לסירוגין, משהו שהוא קורא לסירוגין. אוקיי, אז לדוגמה, אני אומר לכם כרגע intermittent בלי ly, כי ly אמרנו זה באופן. אוקיי, אז intermittent, לדוגמה, יש עכשיו, במי שמתעניין בענייני תזונה, יש מונח צום לסירוגין. עכשיו באנגלית, זה בא מאנגלית, וזה intermittent fasting. כלומר, כשאתה צם, נניח, 16 שעות כל יום, או כמה פעמים בשבוע, ואחרי זה אתה אוכל, ואחרי זה אתה שוב צם למחרת עוד 16 שעות, ואחרי זה אתה שוב אוכל. וזה משהו שקורה לסירוגין, משהו שקורה עם הפסקות. אז intermittently, זה אומר באופן לסירוגין. אוקיי? כלומר, מה בעצם אומרים פה? By intermittently reminding you of them, כלומר, על ידי שמזכירים לך אותם לסירוגין, או באופן כאילו לסירוגין, את הכוונה למילים שלמדת. Words that you found difficult, המילים שאתה מצאת שהן קשות, will be brought to your attention. יובאו, זה בפסיב, בסביל, will be brought, זה פסיב של העתיד, will be brought to your attention, הם יובאו לתשומת הלב שלך, many times over. Many times over זה ביטוי שאומר פעמים רבות. Many times over. While words that you found easy, בעוד שהמילים שמצאת אותן קלות, will be displayed less, display זה להציג, כלומר יוצגו, זה גם פסיב, סביל, יוצגו פחות. עכשיו while, אני רק רוצה להתעכב על מילה while. While זה אומר, כעיקרון הפירוש העיקרי זה בזמן ש. אבל במשפטים שכוללים ניגוד של משהו, זה בעוד ש. זאת בעצם מילת ניגוד. לדוגמה, his parents were poor, while her parents were rich. ההורים שלו היו עניים, ועוד שההורים שלה היו עשירים, במשפטים של ניגוד. אז אני אקריא לכם עוד פעם את המשפט, ואחרי זה אנחנו נתרגם אותו שוב. By intermittently reminding you of them, words that you found difficult will be brought to your attention many times over, while words that you found easy will be displayed less. כלומר, על ידי כך שמזכירים לך לסירוגין, עליהם, המילים, עליהן יותר נכון, המילים שאתה מצאת שהן קשות, יובאו לתשומת הלב שלך פעמים רבות, בעוד שהמילים שמצאת אותן קלות, מצאת שהן קלות, יוצגו פחות. Finally, John also believes in the importance of using audio materials. כן, אני לגמרי מסכים איתו בקשר לזה. בסופו של דבר, ג'ון גם מאמין בחשיבות של שימוש בחומרי אודיו. אודיו זה שמע, חומרי שמע. כן, אני ממש מיישם את זה עם הרבה מאוד מהתלמידים, וגם דרך אגב, כשאני עושה שיעור היכרות, אז אני מתאים כחלק מהתאמת רמת החומר, בלי שום קשר אם אדם ממשיך איתי או לא אחרי זה, אני מתאים את רמת השמע, כלומר, כי בלי שמע אי אפשר ללמוד שפה. רמת השמע זה יכול להיות סרטוני יוטיוב, זה יכול להיות עוד משהו, אבל מאוד מאוד חייבים להתאים לבן אדם את רמת הקריאה ורמת ההזנה. כי הרבה פעמים אנשים שלא יודעים, הם נמצאים ברמה התחלתית והם רוצים ישר להבין סרטים ללא תרגום. וזה לא עובד. הם צריכים סרטונים ברמה מאוד מאוד קלה,
להתמיד בהאזנה, אחרי זה לעלות בהדרגה, לעלות בהדרגה, לעלות בהדרגה. קיצור, אני, מי שעושה איתי שיעור היכרות, אני מסביר לו את הדברים האלה. אוקיי, אז finally, John also believes in the importance of using audio materials. כלומר, הוא גם מאמין, בסופו של דבר, ג'ון גם מאמין בחשיבות של שימוש בחומרי שמע. And for you to get the most out of them, you have to listen to lessons that are just a little bit above your level. נכון. או אפילו ברמה שלך, או קצת מעל הרמה שלך. אז בוא נראה מה בעצם הם אומרים. And for you to get the most out of them, ובשבילך, כשתקבל הכי הרבה מהם, הכוונה פה לחומרי שמע, you have to listen to lessons that are just a little bit above your level. אתה חייב להקשיב לשיעורים שהם קצת יותר מעל הרמה שלך. אוקיי? ואני הייתי אומר גם שהשיעורים שהם ברמה שלך זה גם כן מאוד יעיל, כאילו בין הרמה שלך לבין הרמה שהיא קצת מעל הרמה שלך, הייתי אומר. Overreaching can result in you getting discouraged, while materials that are too easy can quickly become boring. אוקיי, אז בוא נראה שנייה. Overreaching, overreach זה אומר כאילו לקפוץ מעל הפופיק, כלומר לעשות משהו שהוא מעבר לכוח שלך. בדרך כלל משתמשים בזה בביטוי overreach yourself. אבל פה זה פשוט overreaching בתור שם עצם. כלומר, הקפיצה מעל הרמה בהקשר הזה, הקפיצה מעל הרמה יכולה להסתכם בכך שעכשיו get discouraged, זה אומר לאבד מוטיבציה בגדול. שאתה תאבד את המוטיבציה, בעוד ש, זוכרים? הסברתי לכם, בעוד ש, materials that are too easy, חומרים שהם יותר מדי קלים, can quickly become boring. הם יכולים במהירות להפוך למשעממים. אז אני אקריא לכם את זה שוב ואתרגם. So, overreaching can result in you getting discouraged, while materials that are too easy can quickly become boring. אז הקפיצה מעל הרמה יכולה להסתכם, result in, להסתכם בכך שאתה תאבד את המוטיבציה, בעוד שחומרים שהם קלים מדי יכולים בקלות, במהירות סליחה, להפוך למשעממים. By working on materials that are just slightly above your current level, you're giving yourself an enjoyable challenge that's highly doable and highly motivating. אוקיי, אז מה בעצם אומרים לנו פה? שקודם כל אוצר מילים, slightly זה אומר קצת, או באופן קל, כלומר בקלות, above זה אומר מעל, current זה אומר נוכחי, כלומר current level זה אומר הרמה הנוכחית, challenge זה אתגר, doable זה אומר בר עשייה, כלומר שניתן לבצע אותו, ו-highly motivating זה אומר שמכניס בך מוטיבציה ברמה גבוהה. אז בוא נראה מה אומרים לנו פה. By working on materials that are just slightly above your current level, על ידי עבודה על החומרים שהם רק קצת מעל הרמה הנוכחית שלך, you are giving yourself, אתה נותן לעצמך, an enjoyable challenge, אתגר מהנה. That's highly doable, שהוא לגמרי בר עשייה, and highly motivating, והוא במידה רבה מכניס בך מוטיבציה. אוקיי חברים, אז אנחנו סיימנו עם ג'ון פודרינגהם, עם הטיפים שלו, וכמו שאמרתי אנחנו נעשה היום שיעור יותר ארוך, אני רוצה לתת לכם קצת פיצוי על משהו, על כך שלא העליתי את השיעורים האלה במשך איזה שבועיים וחצי, אז אנחנו נעשה, לפחות נתחיל עם הפוליגלוט הבא, שקוראים לו בני לואיס. עכשיו, למה זה לואיס? כי EW נותן לנו לפעמים צליל U ולפעמים צליל U. זה צירוף. אז בגלל זה לואיס.
לדוגמה במילה new, חדש, אנחנו גם פוגשים את הצירוף הזה. אז יש לנו פה את בני לואיס, והחברה שלו, או האתר שלו, נקרא Fluent in 3 months. Fluent זה אומר שוטף. שוטף תוך 3 חודשים. אז בואו נראה מה אומרים עליו. Benny runs the largest language learning blog on the web. Runs פה זה לא אומר רץ, זה אומר מנהל. למילה run, אולי זה יפתיע אתכם, אבל יש לזה עוד פירוש, שזה לנהל משהו. לדוגמה, this guy runs the whole company. אז הבחור הזה הוא מנהל חברה שלמה. אז בני runs the largest language learning blog on the web. כלומר, הוא מריץ, הוא מנהל את הבלוג של לימוד שפות הכי גדול on the web. Web זאת מילה נרדפת לאינטרנט. Web כעיקרון זה רשת, רשת באופן כללי. ובמקרה זה מן הסתם זה אינטרנט. He is fluent in 7 languages and even gestures the American Sign Language. Fluent אמרנו זה שוטף. Gesture, כעיקרון gesture זה אומר תנועת ידיים. כשאתה מדבר, אתה מזיז ידיים, זה נקרא gesture. או כשאתה מביע משהו עם הידיים שלך, זה נקרא gesture. אבל פה, בהקשר הזה, gesture זה פועל. זה בעצם להביע משהו בעזרת ידיים. תכף אתם תבינו את זה. ועכשיו, sign language זה שפת הסימנים. כי sign, אחד הפירושים של sign זה סימן. Sign זה גם יכול להיות שלט. אז מה אומרים לנו פה? He is fluent in 7 languages, כלומר הוא שוטף בשבע שפות, and even gestures, ואפילו מביע משהו עם הידיים. So gestures, the American Sign Language. כלומר הוא... תכלס הכוונה שהוא יודע את שפת הסימנים, אבל שהוא מסוגל, פה הם אומרים even gestures the American, כלומר הוא מניע ידיים על פי שפת הסימנים האמריקאי. בוא נלך הלאה. For a fellow who claims not to have the language learning gene, that is such a rocking accomplishment. אוקיי, זה משפט מעניין. אז קודם כל אוצר מילים. Fellow זה אומר בחור או איש. Claim, לטעון. אני טוען משהו. יש פה S בגלל שמבחינה דקדוקית זה זמן שנקרא present simple. מדברים פה על משהו שקורה על בסיס קבוע. ובהי שבעית אנחנו מוסיפים S. Gene זה אומר גן, מהמילה גנים. Accomplishment, הישג. Rocking accomplishment, זה אומר הישג אדיר. זה סוג של ביטוי. אוקיי, אז בוא נראה מה אומרים לנו פה. For a fellow who claims not to have the language learning gene, כלומר עבור הבחור שטוען שאין לו את הגן ללימוד שפות, כלומר מה בעצם הכוונה? הכוונה פה שהוא לא נולד עם זה. בגלל זה אנחנו רואים פה את המילה גן בגרשיים. That is such a rocking accomplishment. כלומר זה הישג כזה אדיר. Such a, תחשמו לכם מי שלא מכיר, זה אומר כזה או כל כך. לדוגמה, It is such a nice day today. זה יום כל כך נחמד היום. כלומר, אני אקריא לכם את זה מחדש באנגלית, ואז אני אתרגם את זה שוב. For a fellow who claims not to have the language learning gene, that is such a rocking accomplishment. עבור הבחור שטוען שאין לו את הגן ללימוד שפות, זה הישג כזה אדיר. He is a globe-trotting Irishman, who tells everyone he meets his language learning secret. It's okay to make mistakes. בואו נראה מה זה אומר. Irishman
זה איש אירי, בחור אירי. גלוב טרוטינג זה אחד שהוא מסתובב בעולם. לדוגמה, אם אתם רואים בן אדם שהוא מסתובב בעולם בתור אורח חיים שלו, אז ניתן לקרוא לבן אדם הזה גלוב טרוטר, מכיוון שגלוב זה כדור הארץ וטרוט זה בעצם אומר לרוץ או לנוע לאנשהו. אבל פה משתמשים בזה בתור שם תואר, אז הוא בחור אירי שמסתובב בעולם. Who tells everyone he meets, שמספר לכל אחד שהוא פוגש, his language learning secret. הסוד שלו ללימוד שפות. It's okay to make mistakes. זה בסדר לעשות שגיאות. Go out and make them. תצא החוצה ותעשה אותם. אותן. משפטים פשוטים, אני פשוט מדלה, אני עובר על זה מאוד מהר. As many and as fast as possible. אז יש לנו פה את המבנה הזה של as. כלומר, as משהו, as possible. As many as possible, זה אומר הכי הרבה שאפשר. ו-as fast as possible, זה אומר הכי מהר שאפשר. במשפט הזה, הם משלבים את זה. As many and as fast as possible. כלומר, הכי מהר, סליחה, הכי הרבה והכי מהר שאפשר. So, he challenges his students to actually try and practice speaking their target language from day one. בואו נראה מה אומרים לנו פה. Challenge זה כמו לאתגר. הייתי אומר לאתגר, זאת המילה. בואו נראה, אוקיי, target language. Target כעיקרון זה מטרה. אז target language זה בעצם השפה שאתם לומדים. כלומר, עבור האנשים שמקשיבים כרגע, הטארגט לנגוויג שלהם זה אנגלית. אז מה אומרים לנו פה? So he challenges his students, אז הוא מאתגר את התלמידים שלו, או שניתן גם לומר הוא דוחף את התלמידים שלו, to actually try and practice speaking their target language from day one. אז למעשה, actually is למעשה, לנסות ולתרגל דיבור בשפה הנלמדת שלהם. נכון, אמרנו target language זה השפה שלומדים, בשפה הנלמדת שלהם, from day one, מיום אחד, כלומר מהיום הראשון שאתם לומדים את השפה. He finds it interesting that people say they want to speak a new language, then they set out to do activities that have nothing at all to do with talking. אז פה יש לנו ביטוי set out. Set out זה אומר להתחיל. כלומר, set out to do activities זה אומר להתחיל לעשות פעילויות. Set out זה גם יכול להיות לצאת למסע או לצאת לאנשהו, לצאת לדרך באופן כללי. אבל בהקשר הזה, זה אומר להתחיל. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. He finds it interesting. הוא מוצא שזה מעניין. That people say they want to speak a new language. Speak בנטוי זה אומר, נטוי זה אומר מודגש. שזה, שמים דגש על זה. כלומר, הוא מוצא את זה מעניין שאנשים אומרים שהם רוצים לדבר שפה חדשה. Then they set out to do activities. ואז הם מתחילים לעשות פעילויות that have nothing at all, שאין לזה שום דבר, שאין להם שום דבר בכלל, at all, זה אומר בכלל, to do with talking, לעשות עם דיבור, שבכלל לא קשורים לדיבור. אוקיי, מבחינתי עדיין זה משפט קל, זה משפט פשוט, אז אני לא חוזר על זה. They keep themselves busy with language drills, grammar books, and vocabulary building, when the only thing that matters is to actually speak the language.
אוקיי, אז שימו לב, בואו נדבר קצת על המילה keep. Keep זה אומר כעיקרון לשמור או להחזיק במשהו. לדוגמה, אני לא צריך את העט הזה, אתה יכול לשמור אותו. I don't need this pen, you can keep it. אבל לקיפ יש עוד פירושים. קודם כל, keep זה גם יכול להיות להמשיך. לדוגמה, keep thinking, keep running. תמשיך לחשוב, תמשיך לרוץ. אבל keep themselves busy, או keep, זה אומר, keep מישהו busy זה אומר להעסיק את הבן אדם הזה. זה ביטוי. keep מישהו busy. להעסיק את הבן אדם הזה. כאילו לשמור אותו עסוק. themselves זה את עצמם. אז לכן, keep themselves busy, זה אומר, הם מעסיקים את עצמם. כי keep busy זה להעסיק, ו-themselves זה את עצמם. אנחנו עוד מעט נתרגם את זה, ואז יהיה לכם הקשר. drills, זה אומר תרגילים. פירוש המילה drill, זה תרגיל. vocabulary, כבר הזכרנו את זה, זה אוצר מילים. the only thing, זה הדבר היחיד. only זה רק, אבל כשאומרים the only, זה אומר היחיד. אז בואו נראה. they keep themselves busy with language drills. אז הם מעסיקים את עצמם בתרגילי שפה, grammar books, ספרי דקדוק, and vocabulary building, ובניית אוצר מילים, when the only thing that matters, כאשר הדבר היחיד שהוא בעל משמעות, matters זה אומר בעל משמעות, is to actually speak the language. זה למעשה לדבר את השפה. So he shuns orthodox methods and instead promote, דרך אגב זה אמור להיות promotes, יש פה טעות, זה אמור להיות MS, אז אני מקריא את זה בצורה נכונה. And instead promotes techniques like role playing where learners actually get to talk. אז פה יש לנו כמה מילים. קודם כל בוא נעבור על האוצר מילים. שן, שן פה זה בגלל שזה he, she והיא. בזמן הווה מקבל אס. אבל המילה המקורית זה שן. זה אומר להימנע מ. methods, שיטות. orthodox, זה אומר מקובלות. כלומר, אחד הפירושים של אורתודוקס זה אומר מקובל. אורתודוקס, כעיקרון, הרבה פעמים משתמשים בזה בהקשר של רעיונות באופן כללי, ובהקשר של רעיונות דתיים בפרט. לדוגמה, אורתודוקס ג'וז זה אומר יהודים חרדים. אוקיי? והכוונה פה שמישהו שהוא אורתודוקס הוא חי לפי בעצם, לפי מה שמקובל ונהוג דור אחר דור אחר דור. זה orthodox. And instead זה במקום. promote זה אומר לקדם. פה אמור להיות promotes בגלל שמדברים ב-he, she ו-it. role playing זה ביטוי כשמשתמשים בו כשמדברים למשל על תרפיות שונות או על משחקים. זה כשאתה משחק תפקיד מסוים. נניח אומרים ש אתה עכשיו השוטר, לוקחים שני ילדים, אומרים אתה עכשיו שוטר, והשני אומרים ואתה פושע עכשיו, ואתם עכשיו תדברו. זה נקרא role playing. שנותנים לך תפקיד מסוים ואומרים, שחק את התפקיד הזה. אז בואו נראה מה המשפט אומר. So he shuns orthodox methods. אז הוא נמנע מהשיטות המקובלות, and instead promotes techniques, ובמקום זאת מקדם טכניקות like role playing, כמו משחקי תפקידים, where the learners actually get to talk, איפה שהתלמידים למעשה get to talk זה אומר מדברים, כלומר get to talk, כי פשוט הם מדברים, למעשה מדברים. אוקיי, אז אני אקריא לכם את זה שוב ואז אני אתרגם לכם. So he shuns orthodox methods and instead promotes techniques like role playing
where the learners actually get to talk. אז הוא נמנע מהשיטות המקובלות, ובמקום זאת מקדם טכניקות כמו משחקי תפקידים, איפה שהלומדים למעשה מדברים. His language hacking method starts by demolishing all the mental blocks and psychological limitations that scare people away from fluency. פה יש לנו כמה מילים מעניינות. Hacking, כעיקרון, זה to hack, זה אומר להצליח במשהו או לנהל משהו בהצלחה. Hack זה גם יכול להיות לפרוץ לתוך משהו, כמו לניח לתוך מחשב של מישהו אחר. אתם אולי שמעתם את המילה hacker, כלומר פורץ למחשבים בצורה בלתי חוקית. עכשיו, אבל פה הכוונה דווקא במובן החיובי, כלומר language hacking זה אומר לפרוץ לתוך שפה, או לנהל את לימוד שפה בהצלחה, זה הכוונה. Demolish זה אומר להרוס. Mental blocks, מחסומים מנטליים. Blocks זה אומר מחסומים. Limitations, הגבלות. ואני כבר הסברתי לכם את זה, אבל אני אחזור על זה. כשיש לכם מילים שמתחילות מהשורש psyche, שזה נפש, אתם לא מקריאים את הפי בהתחלה. לכן, נניח פסיכולוגיה אומרים psychology, לא psychology. אוקיי? פסיכולוגיה אומרים psychological. Scare people away. Scare מישהו away זה אומר להפחיד אותו. להפחיד אותו ולגרום לו להתרחק. ה-scare away אפשר לתרגם את זה בתור להרחיק. כלומר, scare people away זה אומר שהם מרחיקים אנשים. בואו נראה מה אומרים לנו. His language hacking method starts, כלומר השיטה שלו של ההצלחה בשפה מתחילה by demolishing all the mental blocks, על ידי הרס של כל המחסומים המנטליים and psychological limitations, והגבלות פסיכולוגיות, הגבלות או מגבלות פסיכולוגיות that scare people away from fluency, שמרחיקים אנשים משטף הדיבור. Benny believes that once you get these handled, nothing can stop you from being the confident speaker that you ought to be. פה יש לנו כמה מילים. Once זה אומר ברגע ש. Once יש לזה עוד פירוש, פעם אחת. למשל מישהו, נניח, מישהו אומר once I was very young. פעם אחת, כאילו בעבר, הייתי מאוד צעיר. אבל once, בהקשר הזה, זה ברגע ש. Get משהו handled. Get handled זה אומר לטפל בדבר הזה. לדוגמה, I need to get this situation handled. אני צריך לטפל בסיטואציה הזאת, במצב הזה. עכשיו פה, get these handled זה אומר מטפלים באלה. כלומר, במשהו שהוזכר קודם, כלומר, במגבלות פסיכולוגיות ובבלוקים המנטליים. Confident זה אומר בטוח. Ought to זה כמו should, צריך. אז בואו נראה מה אומרים לנו. Benny believes that once you get these handled, Benny מאמין שברגע שאתה מטפל באלה, כלומר, באלה במגבלות הפסיכולוגיות מחסומים המנטליים. Nothing can stop you, אז שום דבר לא יכול לעצור אותך, from being the confident speaker that you ought to be. מלהיות דובר בטוח, שאתה צריך להיות, that you ought to be. Ought to זה כמו should, צריך. Fluent in 3 months, recommends skipping the mind-numbing grammar drills and instead focusing on the most useful and the most used words in the target language. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו פה. אז קודם כל, Fluent in 3 months, אמרנו שזה החברה של הבחור הזה. Recommend, זה אומר להמליץ. Skip,
לדלג על. Mind numbing זה ביטוי מעניין. קודם כל, אתם לא קוראים לזה mind numbing, כאילו שיש פה בי, אומרים mind numbing, כי זה בא מהמילה numb. עכשיו, numb, N-U-M-B, זה אומר כמו לשתק משהו, או כמו להפוך משהו לבלתי רגיש, למשהו שלא מסוגל להרגיש. כלומר, אז אני אתן לכם דוגמה, the cold numbed my fingers. כלומר, הקור כאילו שיתק לי את האצבעות. זה אומר שבגלל הקור, באותו רגע אני לא מסוגל להרגיש באצבעות שלי. עכשיו, mind numbing זה בגדול אומר משהו שמשתיק לך את המחשבה, משהו שהוא משעמם, שהוא בגדול משעמם או מעייף. זה mind numbing. מי שלא מכיר, תרשמו לכם. משהו שהוא mind numbing, משעמם/מעייף. drills אמרנו זה תרגילים. כל השאר אנחנו פירשנו, אז בואו נראה מה אומרים לנו. Fluent in 3 months, recommends skipping the mind-numbing grammar drills. כלומר, החברה שלו, Fluent in 3 months, ממליצה לדלג על תרגילים, על תרגילי דקדוק מעייפים. And instead focusing on the most useful and the most used words in the target language. ובמקום זאת, להתרכז בא, ואז אנחנו הולכים למילים, במילים הכי שימושיות, most useful, useful זה שימושי, and most used, והכי נפוצות, in the target language, בשפה הנלמדת. With memory enhancing activities, like language games and word association, anyone can be fluent in a very short time. אוקיי, אז יש לנו פה קצת אוצר מילים. Enhance זה אומר לשפר. כלומר, memory enhancing זה אומר משהו שהוא משפר זיכרון, זה שם תואר. וזה מתייחס לאקטיביטיז. Memory enhancing activities זה אומר פעילויות משפרות זיכרון. Association, word association. Association זה כעיקרון אומר קישור, כשאתם מקשרים משהו אחד במחשבה שלכם למשהו אחר. לדוגמה, יכול להיות association בין חורף לבין צבע לבן, במיוחד בארצות שיש בהם שלג. אז association. ופה, כשמדברים על word association, זה אומר נניח שאתם מקשרים בין מילה מסוימת באנגלית לאיזושהי מילה בעברית שמצלסלת דומה. ואז אתם איכשהו מקשרים בין שתי המילים האלה, וככה אתם זוכרים את המילה המקורית באנגלית בצורה יותר טובה. כלומר, קישורים בין מילים. Word association. Anyone can be fluent in a very short time. כלומר, כל אחד יכול להיות שוטף בשפה תוך זמן מאוד קצר. אז בואו עכשיו אני אקריא לכם את זה שוב, ואז נתרגם את זה. So, with memory enhancing activities, like language games and word association, anyone can be fluent in a very short time. כלומר, עם פעילויות שמשפרות זיכרון, כמו משחקי שפה וכישורי מילים, כל אחד יכול להיות שוטף תוך זמן מאוד קצר. דרך אגב, הרעיון הזה של לדבר מהיום הראשון שלומדים שפה, אני באופן אישי לא דוגל ברעיון הזה. אני חושב שצריך קודם לגשת לשפה ככה בהדרגה, קודם כל לבנות את הבסיס על ידי האזנה מרובה, על ידי קריאה, ולאט לאט, כשאני לוקח תלמיד, אז כמובן אני מסתכל איפה הוא נמצא. אבל אם זה תלמיד שהוא רק מתחיל ללמוד שפה, אז אנחנו לא מתחילים מדיבור, אנחנו מתחילים מדברים אחרים. אנחנו בונים לו את הבסיס, בונים לו את ביטחון, אחרי זה מתחילים ממשפטים פשוטים, שאלות פשוטות, וככה בהדרגה מפתחים לו את יכולת הדיבור. אז אני כן מסכים שצריך להתמקד בדברים העיקריים, נניח דקדוק,
בשלב ראשון זה לא הדבר הכי חשוב. וביטחון ולבטא את עצמך זה כן דבר מאוד מאוד חשוב. אבל עצם הרעיון שצריך לדבר מהיום הראשון, אני באופן אישי לא דוגל ברעיון הזה. אבל כמובן שפה זה פשוט מאמר, כלומר אנחנו נשארים ניטרלים. אנחנו לא שופטים פה, אדם יש לו את הניסיון שלו, יש לו את הגישה שלו, ואנחנו מכבדים את זה. פשוט רציתי להגיד לכם שזה שאני מקריא לכם את זה, זה לא אומר שאני דוגל בזה. יש לי דרכים אחרות קצת לבנות ביטחון אצל התלמידים שלי ולבנות את הבסיס, ואם אתם רוצים לדעת יותר אז תפנו אליי ואנחנו נדבר. אוקיי תלמידים האהובים שלי, זה סוף השיעור להיום, אני מקווה שנהנתם. וכרגיל אני שם מתחת לסרטון הזה את הקישור למאמר המקורי, שמשם אני מקריא את הטקסט, וגם קישור לעמוד באתר שלי, ששם יש את כל הנתונים בקשר ליצירת קשר איתי, להדרכה אישית, לשיעורים פרטיים, לשיעורי מבוא וכו'. ובינתיים אני מאחל לכם כל טוב, אנחנו נתראה בשיעור הבא, ותמשיכו ליהנות מלימוד שפה, ותמשיכו לעשות דברים טובים בעולם. ביי ביי.